במהלך הפרסומות הצטרפו אלינו דוקטור ריטה לקר-לייבזון ודוקטור אריק זרצקי. שלום לכם. כאב הוא בדרך כלל סימפטום לבעיה פיזיולוגית הדורשת טיפול. לעתים, גם אחרי שמקור הבעיה הותר, הכאב אינו נפסק והוא הופך לחלק מטריד ובלתי נפרד בחיי החולה. עבור אותם אנשים עשוי להימצא פתרון ביחידות הכאב. על תפקידה של יחידת כאב או מרפאת כאב, אילו טיפולים היא מעניקה ומה מידת יעילותה, תסביר לנו דוקטור ריטה לקר-לייבזון, שהיא מנהלת יחידת הכאב במרכז הרפואי רבין. אז בואי תגידי לנו, דוקטור לייבזון, ריטה, מה ההבדל בין מרפאת כאב ליחידת כאב? מרפאת כאב זה בדרך כלל כמו בכל המקצועות, זה החולים שבאים לקבל ייעוץ ראשוני או ייעוץ חוזר, לבדיקה של רופא כאב, לבניית התוכנית הטיפולי, וביקור אחרי הפעולות שנעשו במסגרת הטיפול שנמנה קודם. כן. ולעומת זאת ביחידת כאב זה יותר רחב, וביחידת כאב יש אופציות לעשות פעולות פולשניות. זה יכול להיות פעולות פולשניות קטנות, שבמסגרת אותו אשפוז חולה יכול לקבל, זה גם זריקות אפידורליות, חסם עצבי היקפי או זריקות מקומיות. תכף אנחנו נדבר על כל דבר בנפרד, כן. והמסלול השני שנמנה לתוכנית הטיפולי, זה פעולות בחדר ניתוח, פעולות קצרות או פעולות קטנות פולשניות, וניתוחים לצורך שיקוח כאב. באיזה סוגים של כאב אתם מטפלים בדרך כלל? הכל. הכל. 50% זה חולים שסובלים מבעיה אורתופדית כלשהי. אוקיי, כלומר שרירי, גוף ושרירים. כן, כן. אוקיי. ו50% מהם זה גב תחתון וצוואר. גב תחתון זה גם שרירים ושלד למעשה, וצוואר. כן. עכשיו, מה לגבי חולי סרטן או חולים אונקולוגיים? אנחנו ביחידה שלנו מטפלים בהרבה חולים אונקולוגיים, בכאב בערך 30% מכל המטופלים שבאים אלינו, זה חולה שכאב שלהם ממקור הסרטני. ופה יש הרבה אופציות לעזור להם. מי מפנה את החולים ליחידת כאב או למרפאת כאב? קולגות שלנו, זה אורתופדים, נוירולוגים, נוירוכירורגים, אונקולוגים. איך את קובעת את תוכנית הטיפולים? התוכנית, בעצם זה, כמו שאני אומרת, הצלבה בין 3 דברים. זה סיפור של החולה ובדיקה שלו, רופא בודק אותו. דבר שני, זה צריך לראות כל בדיקות רלוונטיות, זה CT או MRI, אלקטרומיוגרפיה או בדיקות אחרות, ואחרי ש3 דברים האלה, בדיקה, סיפור וצילומים, בדיקה של רופא אני מתכוונת, אז יש הצלבה, הלוואי שזה יהיה תמיד, אז אנחנו יכולים לבנות תוכנית טיפולית. כאב הוא סימפטום. כאב אומר שמשהו בגוף לא בסדר, זה איזה מנורת אזהרה. אם אנחנו מורידים את הכאב, האם אנחנו לא גורמים למצוקה או לסכנה לעלות ולצוף וכאילו מנטרלים אותה? לא, אני לא חושבת. אפילו לחולים קרדיאליים שסובלים, לחולי לב שסובלים מכאבים ולא מתוכנן אצלם על ידי קרדיולוג למה שנקרא רבסקולריזציה נוספת, זה או צנתור או ניתוח מעקפים, החולים האלה גם מופנים אלינו לטיפול בכאב. אז זאת אומרת, זה צריך להיות אינטראקציה מאוד אדוקה בין רופא כאב ובין רופא של מקצוע אחר. וצריך להיות אינטראקציה הזו מתמשכת לאורך כל הטיפול של החולה. אנחנו מסבירים לחולה גם שברגע שאנחנו מתחילים טיפול, האחריות היא מחולקת. גם בין החולה, גם בין הרופא כאב וגם לרופא שמפנה אותו. לכן, חולה יודע שהוא צריך להמשיך הבדיקות הנדרשות אם זה חולה אונקולוגי. כדי להגיע להבחנה גם כדי להגיע להבחנה, לא תמיד אפשרי להגיע להבחנה. לפעמים זה ככה נשאר כמו סימן, ואנחנו לא מגיעים להבחנה. אבל פה אין סכנה ממשית שאם אני אטפל בכאב, ואני אשכח את הכאב, אז לחולה יהיה איזשהו סיבוך אחר. לא. את הזכרת קודם כמה סוגים של טיפולים. בואי תני לנו על קצה המזלג איזה סוגים טיפוליים עיקריים שעושים ביחידות הכאב. טוב, אמרתי שבאותו ביקור בחדר פעולות או חדר התאוששות אפשר לבצע את הפעולות קטנות ופעולות טיפה יותר מורכבות ודורשים או חדר ניתוח או חדר מיוחד לרנטגן. כל הפעולות האלה מתבצעים או תחת רנטגן או תחת אולטרסאונד. כלומר, תחת שיקוף למעשה, שאת מכניסה את המחט ואת רואה תחת השיקוף בדיוק לאן את נכנסת. את האזור, זה גם לעצב פריפרי, לעצב מרכזי אפשר לעשות, גם בעצב בבסיס גולגולת אפשר לעשות. ואולטרסאונד, נרב לוקייטור, זה המכשיר לגילוי עצב. זה פעולות סוג אחד, חצי מדרגה טיפה יותר גבוהה, זה טיפול בגלי רדיו, שלמעשה זה אותו... שזה מה שנקרא רדיו פריקוונסי. רדיו פריקוונסי. שלמעשה אנחנו מנטרלים, שורפים, מנטרלים את הסיבים של העצב. כן,
ופעולות יותר גדולות. עדיין, אני עושה אותן במסגרת אשפוז יום. כן. אם הכל בסדר, חולה לא צריך אשפוז. זה עוד 3 פעולות, זה הכנסת אלקטרודה, השתלת למעשה אלקטרודה. זה פעולה די דומה בהרכב שלה לקוצב לב. זה כמו קוצב לב, אבל זה קוצב כאב. נכון מאוד, מכניסים את כן. האלקטרודה לתוך עמוד השדרה, עמוד השדרה. עמוד השדרה וחלל אפידורלי. וזה נותן גירוי חשמלי שממסך את הכאב. או לעצב פריפריה, לעצב היקפי. כן, החולה צריך באזור הכאב להרגיש זרם בטווח נעים. כן. ופעולה נוספת זה מה שנקרא אפידורוסקופיה. זה בהשוואה נגיד עם לפרוסקופיה. כן. הניתוחים בעזרת סיבים אופטיים מכניסים לחלל אפידורלי את הסיב אופטי ואפשר לראות את העצבים ובהתאם לזה לטפל לעצב שאנחנו חושבים שזה המקור לכאב. איזה ניתוחים עושים במסגרת יחידת הכאב? זה פעולות ניתוחיות. כן. ועוד פעולה זה השתלת משיבה לחלל ספינלי, זה לתוך נוזל חוט השדרה, להזלפה מתמדת של החומר לשיקוח כאב. כלומר, אנחנו יכולים להכניס לתוך נוזל השדרה קתטר דק, ודרכו עם משאבה שיכולה להימצא גם מתחת לאור, להזליף באופן קבוע כמויות קטנות של חומרי לחוש, כמו מורפין או דברים מהמשפחה של הנרקוטיקה. נרקוטיקה אפשר גם תרופות אחרות. חומר בקלופן זה נגד הספסטיסיות שעכשיו נכנס, התכווצות, כן. ואפילו חומר ללחוש מקומי. החומר שאנחנו יכולים לעשות ללחוש קל לפלג גוף התחתון. את אותם טיפולים אתם עושים גם לחולי סרטן? כן. חוץ מאלקטרודות. אלקטרודות זה לא טיפול שהוא מיועד לחולי סרטן. השתלת אלקטרודות, אני מתכוון. עכשיו, תוך כמה זמן החולה בדרך כלל מרגיש את השיפור? זו שאלה קשה. שאלת $1,000,000. ושאלת $1,000,000, כן. לפעמים מיד? לפעמים מיד, וזה למעשה כמה... יש פעולות שמתבצעות במסגרת טיפול בכאב 30 שנה, 50 שנה. אני מדברת על טיפולים פולשניים. ועדיין אין לנו תשובה ברפואה. למה לאחד זה עוזר מיידי? למה לשני זה לוקח עבודת נמלים עד שאתה מגיע איתו להבחנה וטיפול מוצלח? אז החולים מגיעים כל שבועיים, כל 3 לקבל טיפול? הלוואי. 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 לא, יש, אני לא יודעת אם זה במסגרת התוכנית לדבר על זה, שיש חוסר עצום רופאים בארץ. אני במקצוע שלי, אני מרדימה, יש חוסר מרדימים, יש חוסר רופאי כאב, זה לא סוד שאני במקצוע שלי גם כן מנהל יחידת כאב בבית החולים שלי. כן. אבל אחת הבעיות שאנחנו רואים זה חולים שהכאבים שלהם, אמנם הם טוענים על כאבים בידיים, ברגליים, בגב, אבל אנחנו יודעים שהכאבים שלהם נמצאים למעשה בין האוזניים. סליחה על צורת הדיבור הקצת אולי בוטה, אבל חלק מכאב הוא גם מצוקה נפשית. האם יש לך את האפשרות לטפל בכאב שנובע שהוא כאב שאנחנו קוראים לו כאב אולי פסיכוסומטי או כאב פונקציונלי, שיש לו תפקיד לא מודע אצל החולה, אבל הוא בא עם כאב והסיבה היא אחרת? בוודאי, אבל זה גם שאלה, איך מביקור הראשון להגיע למסקנה של החולה, יכול להיות שיש לו איזושהי בעיה מסוימת, אבל היא נעשתה כפול על כפול לבעיה so-called פסיכוסומטית, או בעיה נפשית שהיא מתלבשת על זה. פה צריך להבדיל בין כמה דברים. זה צריך לראות. האם כאב זה מה שגרם לזה? כי ה-25 חולים עם כאב כרוני, הם סובלים מדיכאון. כן. ו-16% לפי הסקר האחרון. כלומר, הדיכאון הוא חלק מהתמונה של חולה עם כאב כרוני, ולא הגורם לה. כן, למישהו שהוא סובל לא מוצא את הפתרון. לכל אחד, אתה יודע, לאחד זה יומיים, אין פתרון, הוא יהיה בדיכאון, לשני זה חודש, הוא יהיה בדיכאון. ופה צריך לשים דגש שביחידות כאב הגדולות צריך להיות, ואצלנו יש, פסיכולוג. אנחנו משתדלים מיד לעשות את הטיפול, מה שנקרא מולטי-דיסציפלינרי. רב-תחומי. כן, רב-תחומי. כן, כמובן שאי אפשר לעלות על זה בביקור הראשון, אבל אין ספק שאפשר לעלות על זה במשך הזמן. ואנחנו יודעים שכאב כזה קטן, עם מצוקה נפשית וחרדה ודיכאון, יכול להתבטא ככאב ענק, וכאב גדול, עם מישהו רגוע, שקט, מאושר, טוב לו מסביב, יכול להרגיש אותו ולהתעניין הרבה פחות. תודה רבה לדוקטור לקר לייבזון, וכעת אנחנו נעבור לנושא הבא.